בעזרת השם, הרב אברהם סיידמן יתחיל בלימוד שיעור שבועי בהלכות שבת. מדי שבוע נעסוק בנושא חדש הנוגע להלכות שבת, נעיין בדברי הגמרא ושיטות הראשונים מתוך כך לפסיקת הלכה בתור שולחן ערוך ופוסקי זמננו. בלי נדר, בכל שיעור יחולקו דפי מקורות, אין צורך להכין מראש. השיעור יתקיים בעזרת, אם ירצה השם, מדי שבוע ביום ג' בשעה 14:40. הודעה ב', מי שמכיר, מחפשים מלמדים תלמוד תורה, מושב הזורים, א' ד'. תלמוד תורה מאוד חמוד, אני מכיר, קצת רחוק. מי שמילא רוצה לעזוב לגוש. הודעה ג', חיילות רוצות לעלות לשירותים, מה לעשות? לכתחילה, זה לא מקום פה לנשים. פעם היה שלט בדלת שמבקשים. צריך לנסח מאוד בדינות וכולו. בגלל שזה ישיבה ויש צפיפות, במידת האפשר אנחנו מבקשים. אבל אם יש אחת, היא כבר רוצה להיכנס, או היא נכנסה, לא לבייש, גם לחיילות יש שירותים אחרים, אבל לפעמים לאישה יותר קשה להתאפק בזה. אז דיעבד, היא באה ודאי לקבל. הודעה א', הודעה ב', הודעה ג'. פתיחה במילתא דבדיחותא. בהמשך למה שדיברנו אתמול על אפליית הספרדים, אז קיבלתי אס-אמס. ספרדי אחד חזר בתשובה ורצה ללכת ללמוד תורה בישיבה ליטאית אשכנזית. ראש הישיבה אמר, בלונקן פארקן, בלונקן קרפרנאי 2, לא חפץ לקחתו וניסה לרמזו בדינות. ראשית אמר לו, אין לנו שום בעיה לקבל אותך, אבל אין לנו סטנדר. וכאן תניח את הגמרא בספרי הראשונים. אנא ספרדי בשחוק רם, אל תדאג, אני גיבור, חייל, אוכל לאחוז כל הספרים בידי אחת והגמרא פתוחה בידי השנייה ולא אצטרך לסטנדר. הוסיף ראש הישיבה ואמר, אין תבן, אין מספו עמנו, גם מקום ללון אין, והכן תישן ואין מיטות לאחסן. אנא ספרדי, אל תדאג, אבי סקש בטוב אלין וקיץ ברחמים. הקשה לו הרב, זה לא שיש לנו בעיה איתך, אבל מזוננו מזון אשכנזים, ואך תאכלנו ותחיה. אנא הספרדי, בכל יום אלך ואוכל מחוץ לישיבה וכך אחיה. הניף ראש הישיבה את ידו למכת מחץ ואמר, אבל השיעורים פה ביידיש. אנא ספרדי, זה בסדר, אני יודע יידיש מצוין. נתייאש ראש הישיבה וזעק, אוף איתך, יידיש אתה יודע, אבל אתה לא מבין עברית. עד כאן מילתא דבדיחותא הציבותא. מה היחס שלנו כלפי מוזיקה שאינה שירי קודש? מותר שירים שהם לא שירי קודש, שירי חול. רבי יהודה לוי כתב שירי חול, כרך שלם. רבי שמואל הנגיד גם כתב שירי חול, וכן הרבה גדולי ישראל. כמובן,
בתנאי שזה חול כשר ולא חול טמא. מה המבחן? מה שמדברים. מה שמותר לדבר, מותר לשיר. מה שאסור לדבר, אסור לשיר. אדרבה. לפעמים אדם תוך כדי דיבור אומר דבר לא למקום, במקום. בסדר, בטל בשישים. אבל לעשות מזה שיר, חלילה. למשל, אחד נותן, מספר בדיחה על הזה שיודע יידיש. בסדר, מספר בדיחה דקה, שיעור חצי שעה. אבל אי אפשר לעשות מזה שיר, ששרים וחוזרים וחוזרים וחוזרים. רמב״ם, פירוש על פרקי אבות, אל תרבה שיחה. לא מצא, כל ימי גדלתי מן החכמים, ולא מצאתי לגוף טוב משתיקה. הוא אומר שאנשים אומרים, כל שיר בעברית הוא כשר, כל שיר בערבית הוא תרב. הוא אומר לא נכון, תלוי בתוכן. אם הוא כשר, הוא כשר גם בערבית. אם הוא תרב, הוא תרב גם בעברית. אדרבה, הוא יותר תרב בעברית, כי אתה מטמא את לשון הקודש. הוא מחלק שם את השירים ואת הדיבורים, הולך יחד, חמישה סוגים. דיבור של מצווה, קריאת שמע. דיבור של, או דברי תורה, דיבור של שבח. או כמה זה יפה, להיות אמיץ, קדימה, ארץ ישראל וכו'. יש דיבור אסור, לשון הרע, ניבול פה. יש דיבור מגונה. כמה טוב לישון. מותר לישון, אבל הוא מגזים. ובאמצע דיבור שהוא לא זה ולא זה, כלומר דברים בטלים. מזג אוויר יפה, כן יפה. אתמול היה פחות יפה, מחר יהיה יותר יפה. תלוי מה זה יפה, כן, יש יפה, סתם, דברים בטלים. אותו דבר דיבור, אותו דבר שירים. תנאי שני, לשיר כשר, מנגינה כשרה. יש מנגינה שמעורר, מנגינה זה לעורר רגש. תלוי איזה רגש הוא מעורר. רגש שלא ממצאו גבורה כשיוצאים לקרב נגד האויב, טוב מאוד. רגש של עריות, לא. של בטלנות, לא. של ישרות, כן. איך אפשר לדעת? שלוש אפשרויות. או שתשאל מוזיקולוג, הוא יודע. או איפה שזה נמצא עם קליפ. כלומר, ליווי חזותי, תראה מה התמונות בקליפ, או תנועות הגוף של האדם ששר את זה. איזה מין תנועות גוף אלה? אלימות, עדינות, תואבתניות, וכן הלאה. צריך מנגינה כשרה. סוגריים. מנגינה של עבודה זרה אסורה. כי אסור ליהנות מעבודה זרה. של מוסלמים מותר. תשובת מהר"ם דילונזנו, מותר לקחת מנגינות של ערבים ולעשות מזה חזנות. כמו שכתוב, על ערבים שבתוכה תלינו כנרותינו. ככה הוא אומר. אבל מהנוצרים לא. אומנם בשו"ת כרך של רומי, הוא אומר שהוא מתגנב בכנסייה, שומע את המנגינות, עושה על פי זה חזנות, כי זו החזנות שתופסת את הלב של אנשים. אנחנו מבינים את הסברה, אבל זה דת יחיד, וכל הפוסקים, איך אומרים, שפכו עליו סוללה, ולא הסכימו. אלא אם כן, זו מנגינה נוצרית שנטמעה, כלומר נעלמה, אף אחד לא יודע מאיפה, זה צץ.
אני אשאיר לכם עכשיו מנגינה נוצרית שנטמעה. שלוש, ארבע, ו... מעוז צור ישועתי, לך נאה לשבח. זה מוזיקה כנסייתית. אבל אף אחד לא יודע שילכו לזזל. לא צריכים ללכת לזזל. כבר הלכו לזזל. גם עם מעוז צור. זה לאשכנזים ולספרדים. תימנים שלא יתקלקלו עוד לא שרים מעוז צור. כן? לא, יכול להיות נוצרי עם מנגינה טובה, אבל אסור ליהנות מעבודה זרה. למשל, באך, יוחן סבסטיאן באך. הוא כתב הרבה מוזיקה, כולל מוזיקה כנסייתית. למה? צריך פרנסה. אתם יודעים כמה ילדים היו לו? 20 ילדים. זה אברך רציני. 20 ילדים, צריך לפרנס. כל מי שהזמין מוזיקה, שלח לו מוזיקה. אז אתה יכול להקשיב מוזיקה של באך, לא קרה. יש מוזיקה של פיוטים של ספרדים שלוקחים מערבים, אבל גם לוקחים מוזיקה מזרחית של ימינו. וזה גם נטמע. אז אפשר להשאיר את זה או שזה... אם זה נטמע, אפשר. למרות שאנחנו מכירים את אותם זמרים זה תנאי שלישי. אם מכירים אותם זמרים זה לא נטמע. נטמע הכוונה שאף אחד לא יודע מאיפה זה צץ. כן? של וגנר. זה התנאי השלישי. צריך מוזיקאי כשר. כי מוזיקה או זמר זה חינוך. זה לא נגר עושה שולחן הלך. זה פועל על הנפש. אם הזמר הזה הוא לא אדם כשר, הוא פועל על הנפש דברים שליליים וכן הלאה. מה זה אדם כשר? שומר שולחן ערוך. מה זה גוי כשר? מצוות בנוח. הדבר השני שאמרנו איתי זה בשו"ת הרמב״ם לחכמי ארם צובע. הדבר השלישי זה כתוב הרב פיינשטיין, לגבי יהודי שחייב לא כל כך שירים, הוא חיבר הרבה שירים. הוא מסתפק בסוף, הוא אומר מותר, אבל שוב, פשוט משני הלכות הוא עושה. כן, זה מה שזה כבר בהתחלה אמרנו בשם הרמב״ם. לא השפה קובעת. כן, ודאי. ודאי. עדיף שיר של גוי כשר מאשר שיר של יהודי לא כשר. ודאי. כשר מבחינת המנגינה, כשר מבחינת הבן אדם וכולו. לעשות מה? מקהלות במואזין. מנגינות מהמואזין. זה... לא יודע אם זה מנגינה כשרה או לא, אבל... יש יהודי שנקרא המואזין היהודי. הראו לי את היוטיוב. הוא עומד שם, מעל הכותל יש, מעל רחבת הכותל, נכון? יש כאלה, יש רחוב, עומד שם עם רמקול. ובמנגינה של המואזין שר עודו לשם בקולי קולות עצומים. נחמד. אז אמרו לי, תראה, הרפורמיות, קונסרבטיביות, משרקות, זה, מתפללות, ומה נעשה? אמרתי, במקום להביא כל הבנות של כל האולפנות של כדור הארץ, אדם אחד, תשים אותו למעלה, ובקולו הוא מכסה את הכל, וזה... לא עשו. לך תיתן עצות לאנשים. אז הוא, בקול המואזין, בקולי קולות וזה. כן. המנגינה של המנגינה. תראה, הבן אדם הזה, נפתלי הרץ. לא, המנגינה.
כן, אני יודע. זה הולך יחד. המנגינה זה מישהו ש... מנגינה של משהו... זה גינה, זה נגנב מהסמטנה של מולדאו. זה לא כל המנגינה. זה רק ההתחלה. זה משהו אחר. זה גניבה ספרותית. זה נקרא מולדאו. כוונה זה השם. סמטנה זה הבעל מחבר. מה? זה מנגינה בסדר. אז אומרים שזה גניבה ספרותית. זה נכון. זה, בהתחלה זה ממש דומה. אחר כך זה משתנה. לא עשינו מנגינה הזאת דברים נגד היהודים? לא, לא שמענו מהמנגינה. הוא שאל על וגנר. וגנר היה אנטישמי גדול, והמוזיקה שלו מלאה אלימות, והיא גם על מוטיבים אליליים גרמנים, ששכחתי את השם, ימח שמו. אז זה בעיה וגנר. היה אנטישמי וכו'. אגב, וגנר אמר שהחזנות האשכנזית בגרמניה לא שווה כלום. את כל המנגינות אתם לוקחים מאיתנו ולא יודעים לשיר. עדיף כבר ללכת לקונצרט. זה רמה מוזיקלית אפסית. ווס? אני לא מכיר אף זמר. לא יודע, אני מכיר, יש פה זמר, הרב אבישי צרויה. הוא אפשר, אני לא יודע, אין לי רשימה של זמרים, אני לא מכיר זמרים. רשי, רשי, כן. אבל באמת זה מורכב, כי יש הרבה זמרים שהם על התפר כזה מסתכלים, ולא יודעים באמת לבחון את זה, ושום רב לא שומע כדי להכשיר אותם, אז איך אנחנו יכולים לדעת? זה הרבה שאלות נקראות שאלות ביניים. צריך לשבור את הראש. ולקירים. וגנר זה על הוולקירים. ולקירים זה, לא יודע מה זה, אלילים של אלילות נורדית, גרמנית ונורדית, שלך לזזל. וזה כזה חזק, אלים. רוצים שישיר? לא, אני לא יודע. לא יודע את המנגינה. טוב, אז יש שלושה תנאים. פעם אחת הייתי בכותל, התרגשות עצומה. אמרתי, מה קרה? הוא הגיע. אמרתי, מי זה הוא? הוא אחד, זמר אמריקאי. אתם מתרגשים מהבן האדם הזה המושחת שאנס קטינות? אבל הוא שר יפה. מה זה שר יפה? זה מטורפים אנשים. צריך זמר כשר. גוי כשר, יהודי כשר, מנגינה כשרה, מילים כשרות. כמו שאוכל. צריך להיות כשר. הנה פה האוכל הוא כשר. זה אוכל קצת ספרדי, הסלט. יש המון המון פלפל עם קצת סלט. אז מה יאכלו אשכנזים? אל תדאג, יאכלו בחוץ. צריך לשאול מוזיקולוג. או קליפ, או תנועות הגוף. זה ברור. יש מוזיקה, מוזיקת קרב. הצבא, פעם אני הולך למוזיקה, פום, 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 פום. מה זה? רוח קרבית. יש מוזיקה רומנטית. זה הבחור. הוא יוצא עם הבחורה כבר שנתיים. את רוצה להתרתן איתי? אני לא מצליחה להחליט. אז הוא לוקח גיטרה ומנגן לה סרנדה תחת הוורנדה. שומעת אותו, זורקת לו פרח, ומיד הם התרחקו. הבנתם? מי שיש לו בת זוג שיקשר. אז ברור. פעם הקשבתי ברדיו מוצאי שבת, היה ערב לזכר רב שלמה קרליבך.
אמר המנחה, חבר'ה, זה לא אולם שלנו. אנא להיזהר ולא לשבור כיסאות. אז אני מבין שינגנו שם מוזיקה אלימה. לא של רב קרליבך, של אחרים. אם יש חשש לשבור כיסאות. הוא לא נגד לשבור כיסאות, אלא זה כיסאות לא שלנו. אסור, גזל. אבל אם זה כיסאות שלנו, מה הבעיה? נזכרתי, יש האמריקאים גנבו קושים מאפריקה לעשות אותם עבדים. מיליונים. אגב, 2 מיליון מתו בנסיעה. נרכבו בתחתית הספינה. רשעים מרושעים האמריקאים האלה. אחר כך הם באו עם המוזיקה שלהם. המכונה ג'אז, שזה מוזיקה קצבית אלילית, שרוקדים מסביב לאש, ושרים 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, ישיר כזה, שאני לא זוכר תמיד, 4, 5, שיר כזה. אז זה מצא חן בין האמריקאים, אבל החברה הגבוהה ביזתה. אחר כך זה גם עבר לחברה הגבוהה, וזה קיבל כל מיני גוונים. ניו אורלינס, אסיד, ועוד שמות. זה מוזיקה אלילית, קצבית, שזה תופס את הבן אדם, רוק. אמרו על הרב קרליבך, שבח, הוא לא הוציא רוק מן הפה. אבל בשביל הרב קרליבך זה קושיות אחרות, אבל זה לא הנושא שלנו. אז זה מוזיקה קצבית, אלילית, אדם נעשה שיקור בזה. יש אדם, יש כזה בתי קפה, יש, לא קוראים לזה ג'וקבוק, שמים מטבע, מה? מכונת שירים, מכונת שירים, שמים מטבע. אתה רואה, יוצא שם מנגינת רוק, כל האנשים בבית הקפה, באופן בלתי מודע. מתחילים לעשות כך. אז זה לא קשה לראות מה זה פועל על הנפש. כן. תוך כדי כושר, אפשר לשמוע מוזיקה רוק קצבית? לא. יש גם מוזיקה, שכחתי. קצבית מאוד. זומבה. זה מוזיקה פרועה לגמרי. ודאי אסור. רואים את זה על פי תנועות הגוף. עכשיו אפשר לעשות כושר בלי מוזיקה, בדקתי. זה שאלה אחרת. האדם המודרני הוא משועבד למוזיקה. יש לו התמכרות למוזיקה. הוא לא יכול בלי מוזיקה. מיליונים של שאלות. אני לא מצליח להבין את הגמרא בלי לשמוע מוזיקה. זה אמת מה שהוא אומר. אני לא מצליחה להכין ללמוד את החומר לבחינות בלי מוזיקה. אני לא מצליחה לשטוף כלים בלי מוזיקה. הוא מחובר למוזיקה כמו אינפוזיה, ולא יכול בלי זה. זה מחלת נפש הדבר הזה. וצריך מוזיקה יותר קצבית ועוד ועוד ועוד. לא צריך. כן. אגב, יש לי מאמר שכתבתי בספר טל אורות, כרך דברים, פרשת האזינו, אני חושב. האזינו, שירת האזינו. שם יש הרבה מקורות על מוזיקה. כן. הנגן. כן, גם מוסר להיות קשה. זה מפריע לי. לפעמים עושים ערב אצל החרדים, ושרים שירי קודש, וכולם מקשיבים בחרדת קודש. ושם נגן בלי כיפה, מה זה? או נגן דתי עם כיפה וקוקו. אז לא צריך לתת לו מכות בגלל שיש לו קוקו. אבל הוא ינגן שירי קודש. ספר הכוזרי. הוא שואל מלך הכוזר,
חבל שאני הזכרתי את זה בהתחלה. מה אתה אומר על מוזיקה? מוזיקה? הרי מוזיקה זה הלוויים הקדושים בבית המקדש הקדוש. אמר לו מלך כוזר, אני לא מסתרשם ככה. הנגנים, הזמרים, הם שפל המין האנושי. מה אתה רוצה? הכל נפל. עם ישראל נפל. ארץ ישראל נפלה. גם המוזיקה נפלה. לכתחילה היה צריך להיות מוזיקאי עם אנשי קודש. כמו מחנך, כמו רם, אפילו יותר. כי הרם, גם אם הוא לא צדיק הדור, אבל כשנותן שיעור, הוא מדבר דברי צדקות. מה שלא דברי צדקות, כובש יצרו. אבל האומן, זה נשפך מעומק אישיותו. אם בפנים יש זבל, הזבל הזה נשפך. בין שזה מורגש, בין שזה לא מורגש. לכן, יותר, נכון, נפילה. היו גדולי החסידות שחיברו מנגינות. ויז'ניץ, חב"ד ועוד, ודאי. הרבה מנגינות של החסידים זה מנגינות רוסיות. אבל כמו שאמרנו, הם גירו את המנגינות, הכניסו שיעור חידושים, והמנגינות נטמעו. מוזיץ. כולם. זה מנגינות של קוזאקים, ימח שמם וכן הלאה. אבל המנגינה היא טובה. היא לא, היא בסדר. פלא, כן, שאלה אחרונה. האם זה בעיה שהמוזיקה החסידית מה? האם זה בעיה שאדם לא מחובר למוזיקה? האם זה בעיה שאדם לא מחובר למוזיקה החסידית? האם? לא הבנתי. האם זה שאדם לא מחובר לשירים של חסידים? לא. מוזיקה זה עניין אישי. לא חייבים להיות מחוברים למוזיקה הזאת. איזה מוזיקה? הספרדי הוא מחובר למוזיקה של הספרדים שגוירה מן המוזיקה של הברברים. והאשכנזי הוא הרוסי, הוא לא יודע, הוא מחובר למוזיקה של אדמו"רי רוסיה שגיירו מנגינות של קוזאקים. והיהודי במרכז אירופה הוא מתלהב מהמנגינות של החסדים, החזנים, הצדיקים שלקוחים מן המוזיקה הגרמנית. מה? אפילו אמרתי קודם, שוט כרך של רומי. זה מה שאנשים אוהבים, זה הסגנון שאוהבים. פעם אמרו לי, מנגינה תנה תוקף שהמציא זמר חילוני. נו באמת, זה כבר בדיחה. זמר חילוני, אנחנו נשאיר אותה לתוקף מנגינה שלו. המהר"ל מאוד הצטער על כל המוזיקות. אז התגלו בחלום מנגינות הלוי. אפשר לשמוע? פעם אמרתי למנצח הראשי של מקהלת היכל שלמה. היא כמעט התעלף. הוא אומר, תביא לי. אני יודע. שאלתי חזן גדול איפה שאני גר, הוא לא מכיר. הוא אומר, אני אשאל את החזן הכי גדול הזה. אבל נזכרתי שזה בספר הניגונים של חב"ד, בספר שלו. שאלתי לחבר חב"דניק, אתה מכיר את המנגינה הזאת? מחר הביא לי. מופיע בספר הניגונים של חב"ד, המנגינות שהתגלו למהר"ל בחלום ומנגינות הלוי. זה משהו. אז אם מישהו, היה לי ספר מנגינות של חב"ד, נתתי אותו לדוד שלי החב"דניק, או לא חב"דניק, חסיד, ואין לי. אז מי שזה מעניין אותו, יחפש אצל חב"ד,
ספר הניגונים, מחפש מנגינה של המהר"ל וישיר את זה פה. ומי שלא מתחבר, שום דבר. אז אל תשמע מוזיקה, אתה לא חייבים לשמוע מוזיקה כל היום וכל הלילה. זה התמכרות, אתה רוצה לשמוע מוזיקה, תשמע מאדם טהור וקדוש וישר, בן ציון שנקר. בן ציון שנקר. הנה הוא רצה. הוא חי, הוא חי. כמה, הוא מת. אבל אפשר לשמוע. בן ציון שנקר. הוא חסיד גור, אני חושב. מוזס. הוא רואים, הוא שר, ברצינות, בחרדת קודם. בן ציון שנקר. טוב, עד כאן היום.